עכשיו נעשה את המסקרפונה עם הסלמון. נחתוך את זה עדין. זה מעליו כמובן. זו. עכשיו נפלט את הסלמון. קרש אחר, עם סכין אחרת כמובן. יכול להיות שזה יורד ככה. זה כבר התפורר ביד, אני לא רוצה למעוך את זה. זאת אומרת, לא רוצה להפוך את זה לעיסה, אני רוצה שתהיינה חתיכות שלמות עד כמה שאפשר. כאן נפורר ביד. פה יש בערך 200 גרם של סלמון, הערכה שלי. על זה אני מוסיף 250 גרם מסקרפונה. זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לפורר. ככה. עד שאני לא מערבב ביחד עם הגבינה ותואם, אני לא מוסיף שום טיבול, כלומר מלח ופלפל. מסקרפונה, חבל כל טיפה. מים לא צריך. אתה לא רוצה לצאת? נבקש יפה. נוסיף מלח, כי חשבתי שהסלמון יהיה יותר מנוח ומעט פלפל שחור. זהו.
אהבתי את הכלי שאני עובד איתו, כי המרית לא עמדה בציפיות. הלך איתנו כבר. מאוד צמיגי, וזה מצוין. בכל מקרה אנחנו מבשלים, ואחרי זה מקפיצים או מתגנים. אני לא רוצה שזה ישפך לי בכל הכיוונים. יפה. איך נגיש את זה? בתוך הרביולי. טוב, היות והוא קשה מדי, זאת אומרת, התוצאה קצת קשה מדי, מה שאני אעשה, אני מוסיף מעט שמנת מתוקה, זהו. זה בסביבות 3 כפות, משהו כזה. כמו שאפשר לשקול את זה ולדעת את זה, מה המשקל של זה? 250. אפשר לשקול את זה ולראות כמה שמתי. נוסיף לזה עוד טיפ-טיפה מלח, בגלל שזיללתי. ככה. זהו. עכשיו נערבב את זה, ונראה. כן, יותר נוח. זהו. עכשיו זה יותר טוב. טוב, נחסן את זה עד לעבודה עם הבצק.